קוראים לי נעמה דופלד, ואני ארוסתו של סרן כפיר פרנקו, השם ייקום דמו. לכפיר היה חלום, שהוא דיבר עליו כל הזמן, לשתול כרם בארץ ישראל. אני הבטחתי לו שכשיחזור מהמלחמה, אנחנו נתחתן ונגשים את החלום הזה. לצערי כפיר לא חזר, אבל אני החלטתי לעמוד בהבטחה שלי ולהגשים עבורו את החלום. ב7 באוקטובר, בשעה 8 בבוקר, התעוררנו למציאות חדשה. אזעקות, טלפונים ואי ודאות. כפיר לא היסס לרגע, הוא זינק דרומה לקיבוצים בעוטף, שם התחולל באותם שעות גיהנום. הוא נלחם שם כמו אריה, 4 ימים רצופים ללא הפסקה. הוא ידע בדיוק לאן הוא הולך, ולא היה לו ספק שזה מה שהוא יעשה. כפיר היה הקצין הראשון שהוביל את כל הפלוגה, ולמעשה את כל האוגדה שלו לתוך עזה. כפיר התעקש להיות בראש הכוח עם הטנק שלו, כדי להגן על חיילי גבעתי שאיתו בכוח. בתאריך ב' בכסלו, ב-15 בנובמבר, בלב עזה, כפיר והצוות שלו נתקלו במארב של עשרות מחבלים. כדור צלף פגע בו, והוא נהרג על המקום. במותו, הוא הציל חיים של הרבה מאוד אנשים. כפיר אהב את הארץ הזאת עם כל הלב והנשמה שלו. אהב את הריח של האדמה ואת התחושה שיש לו בין האצבעות. אני הבטחתי לכפיר שנגשים את החלום שלו לכרם בארץ ישראל, וההבטחה הזו מובילה אותי בכל יום. אני ומשפחתו של כפיר והחברים מגשימים את החלום הזה יחד, צעד אחר צעד. כמעט סיימנו את הקמת הכרם בנחל חלץ, שנמצא בין גוש עציון לירושלים, סמוך לביתר העתיקה, עיר שסמלה גבורה יהודית לאורך הדורות. מאז מרד בר כוכבא לא הייתה פה התיישבות או חקלאות יהודית, ואנחנו מחזירים לחיים את הכרמים ואת ההתיישבות שהיו כאן. כאן בין הגבעות החלטנו לשתול זנים עתיקים של ענבים ארץ ישראלים. כל גפן שאנחנו שותלים הוא חיבוק לכפיר. כל עלה חדש מספר את הסיפור שלו ואת הסיפור של הארץ הזו. אני מדמיינת פה כרם פורח, ולצידו מטע זיתים לשמן בוטיק איכותי, פינות ישיבה ותצפית מריבה. מקום מפגש שכולו חיבור לאדמה, לסיפורו של כפיר וליופי הארץ. כדי להגשים זאת, אני זקוקה לכם. בואו לבקר, לחוות ולהיות שותפים. יחד נהפוך את הכרם למרכז חי, לזכרו של כפיר, מקום של זיכרון ותקווה.